פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת אמור, והפרשה מתחילה במילים, ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו. כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, ולבנו ולביתו ולאחיו, ולאחותו הבתולה קרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש לה יטמע וכו'. התורה מדברת בדיני טומאת כהנים. בהמשך הפרשה יש כאן פסוק שאנחנו צריכים קצת להתרכז בו, ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם, אני אדוני, ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני אדוני מקדישכם, המוציא אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני. אומר רש"י, ושמרתם, זו המשנה, ועשיתם, זה המעשה. שמירה, זה הלימוד של המשנה, כי אין בור ירחת ואין המארץ חסי דמנות ילמד איך תדע, ועשיתם, זה כבר המעשה. ולא תחללו את שם קודשי, אומר רש"י, לעבור על דבריי מזידין, מי שעובר במזיד, על דברי השם, נקרא מחלל שם קודשו. מפחיד. עובר על דבריו של מי שאמר בו היה העולם, נקרא מחלל את שם קודשו. ולא תחללו את שם קודשי. שמך נקרא עלינו. שם של הקדוש ברוך הוא נקרא עלינו, וכשאתה מתחלל, חיללת את שמו. המשוואה היא פשוטה. מה תלמוד לומר ונקדשתי? אם כבר כתוב לא תחללו, אז מה זה ונקדשתי? מה זה העניין של ונקדשתי בתוך בני ישראל? אומר רש"י, מסור עצמך וקדש שמי. מסור עצמך. תהיה מוכן למסור את החיים שלך. תהיה מוכן למות על קידוש השם. ונקדשתי בתוך בני ישראל. אמנם חז"ל למדו מזה את העניין של קדושה, נקדישך ונעריצך, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אבל ודאי כל הפוסקים אומרים שזו רק אסמכתה בעלמא, זה ודאי, בעלמא זה ודאי לא כוונת הפסוק, כוונת הפסוק מדוברת על עניין של מסירת נפש בתוך בני ישראל. אומר רש"י, יכול ביחיד, תלמוד לומר בתוך בני ישראל, קדש שמו ברבים, ונקדשתי בתוך בני ישראל, דיינו ברבים. וכשהוא מוסר עצמו, ימסור עצמו על מנת למות. שמעתם? כשהוא מוסר עצמו, ימסור עצמו על מנת למות. זאת תהיה המטרה. אני מוכן למות. אני מוסר עצמי ממש למוות. ולא, מה אומר רש"י? ולא, אין, אני מוסר על מנת למות. שכל המוסר עצמו על מנת הנס, הם עושים לו נס. אני אמסור את עצמי, ואורן כבר יעשה נס. כן, את אברהם אבינו, זרקו את קשי הנאש, נהפך הכל בפנים לבוסטן. וחנניה משל בעזריה, כן, אז אני אמסור על מנת נס. שכל המוסר עצמו על מנת הנס, אין עושים לו נס, שכן מצינו בחנניה משל בעזריה, שלא מסרו עצמם על מנת הנס. שנאמר, ואין לו ידיע להבלך מלכה, מציל ולא מציל ידיע להבלך. ידוע שאם חנניה משל בעזריה, כשאמר להם לבוכדנצר שרוצה לזרוק אותם לכבשן האש, אז הם הלכו לשאול את יהושע הכהן הגדול, מה לעשות? אז הוא אמר, אני אשאל, ואז הוא שאל, באמת, וענו לו בשמיים, שהם צריכים למסור עצמם לכבשן האש, הוא שאל אם יעשו להם נס, אמר לו, הקדוש ברוך הוא, לך אני מגלה שאני עושה להם נס, אבל להם תגיד שאין נס. אין נס, נגמר החלל, אי אפשר לעשות נס, גרנו. חבר'ה, ימסרו למוות ואתם מתים. ובסוף, מסור עצמם לכבשן האש, אז נסו חנניה, מישאל ועזריה, קל וחומר מעצמם מצפרדעים. ומה צפרדע שאינה מצווה במצוות, והיה לה אופציה במצרים להיכנס. להיכנס לחדר של פרעה, על מיטות, על שטיחים, על הדברים הכי מפוארים, והם בחרו לעצמם להיכנס לאש. כשהוא אמר בך ובעמך ובשערותיך ובתנוריך, צפרדע יכלה לבחור, זו הייתה בחירה חופשית. רוצה בתנור? בתנור. רוצה בחדר שינה? בחדר שינה. רוצה מזרוני סיליפוס פרופלי? איפה היא רוצה? יכולה להיכנס.
והם בחרו בעצמם להיכנס לכבשן האש. בדרך אגב, כתוב בחז"ל, כל הצפרדעים במצרים מתו חוץ מאלו שקפצו לאש. פילי פלאות. איי, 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 רבותיי, זה צריכים לדעת. אמרו חנניה ומישאל ועזריה, ומה צפרדעים הללו שאינם מצווים? נכנסו, אנחנו, על אחת כמה וכמה. וקפצו לאש, ונעשה להם נס. איי, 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 איזה נס נורא. והיום שבא מלאך גבריאל וצינן מבפנים והרתיח מבחוץ, ונעשה להם נס גדול, והיה שם קדוש השם נורא והיום. ונקדשתי בתוך בני ישראל. זאת אומרת, רבותיי, יש לנו כאן למעשה שני כיוונים. כיוון אחד להיזהר מחילול שם שמיים. מחילול שם שמיים זה אומר לאו דווקא, לפי הפשט ברש"י, זה לאו דווקא שאני מחלל שם שמיים ברבים. ברבים זה נורא והיום, אבל אפילו בעצמי, כשאני עובר על עבירה, כשאני עובר על איסור, על דבריו של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא מחלל שמו. לעבור על דבריי מזידין, זה נקרא חילול השם. גם אם זה בחדרי חדרים ובסתר. אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום אדוני, תגיד לי, יש דבר כזה שהקדוש ברוך הוא חושך יחשיך ממנו? או חדר סגור, או חדר אטום, או איזה נחילה עמוקה מתחת לאדמה. אנא אלך מרוחך ואנא מפניך אברח, אם אשק שמיים שמעת ואציע שאול הנך, אשק כנפי שחר, אשכנה באחרית ים, גם שם ידיך תנחני בתוך חזן ימיך. יש לאן לברוח. עיני השם הם המשוטטות בכל הארץ. כי את השמיים ואת הארץ אני מלא נאום השם. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, אין אצלו מרחקים. אין אצלו מקומות, אין אצלו חושך, אין כלום. הכל לפניו פרוס. הגוף סגור, זה לא אומר כלום. אתה חופץ כל חדרי בטן, רואה חיליות ולב. הכל פתוח אצל הקדוש ברוך הוא. אין משהו שאפשר להסתיר ממנו. ממילא רבותיי, אדם צריך לדעת. להיקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. כל ברכה שאתה מברך, ברוך אתה השם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. כל ברכה שאתה מברך זו קדושה. כל ברכה שאתה מברך זה נקרא קידוש השם. כל מצווה, כל הנחת תפילין, כל תעטפות בציצית, כל שימת ציצית תחת הבגדים, כל קשירת נעליים על פי ההלכה, כל עשייה לכבוד שבת קודש, אכילה של שבת קודש, תפילות בשבת, שמירת השבת. כמה מעלתם גדולה ונוראה, כמה יהודי הולך ומתקדש, הולך ומתעלה, ומעלה את העולם עמו. אבל חס ושלום רבותיי, בר מינן להפך. שאדם בוחר חלילה בר מינן בדרך הנלוזה, בדרך הנוראה, בדרך שנראית לכאורה קלה וקצרה, אבל הוא קצרה וארוכה היא. כמה האדם הזה, רבותיי, מפסיד. בעולם הזה ובעולם הבא. לכאורה נראה, רבותיי, שהצדיק מוסר נפש, ואני חושב שאפשר לומר פשוט, שכשמי שרואה את חנניה, מישאל ועזריה קופץ לאש, אומרים איזה פס ושלום, איזה טיפשים, מאבדים חייהם, אז תעבוד לצלם, אכפת לך. רואה גדולי עולם מוסרים נפש. רואה אנשים נמקצעים באינקוויזיציות, מוסרים נפש, נהרגים על קדושת שמו. קופצים לאש. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה. מוכנים למות, בוחרים למות. לא מפחדים מהמוות. אתה יכול לקחת את הגוף, את הנשמה לא תיקח. זה רבותיי עוצמה של יהודי. ואת זה אפשר לומר פשוט, רבותיי, שכאשר יהודי שומר על מצוות השם, אמרנו עכשיו ברש"י שגם זה נקרא קידוש השם. אם זה חילול השם, לעבור על דבריו מזידים, אז קיום רצון השם זה קידוש השם. אז מי שרואה אותי עכשיו מוסר נפש שקופץ לאש, אומר זה מטורף. אבל גם מי שרואה אותי בדיוק אותו דבר, זה נקרא עוד קידוש השם. רואה אותי שומר תורה ומצוות, הוא גם מסתכל עליי כקופץ לאש, איזה מסכן. תראה איזה חיים יש לו. מסכנים, אין להם טלוויזיה. מסכנים, אסור להם ללכת לקולנוע. מסכנים בשבת, הם לא יכולים לעשות על האש. מסכנים ומסכנים. בינתיים רבותיי, כשאתה פוקח את העיניים, אתה בודק מסביבך ואתה רואה בדיוק את המסכנים האמיתיים. איך הם מסתובבים?
בעולם הזה בלחפש כיצד לשרוף את זמנם, בלחפש כיצד למצוא עוד איזה, למצוא עוד טיפה מן העצם, אולי איזה תענוג אחד שם, אולי שם, אולי נלך לשם, אולי יהיה משהו, ואולי לא, מי יודע? ננסה את המזל, נזרוק חכה, נזרוק רשת. איי, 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 כמה זה נורא, והיום רבותיי, לראות שהעולם חי בעיוות, שהשכל מעוות, שאנשים אוי, שמים אור לחושך, וחושך לאור, מתוק למר ומר למתוק. לוקחים את הדברים הכי יפים בעולם, ולזה קוראים מסכן. ולוקחים את הדברים הכי נחותים, את הדברים הכי מלוכלכים, את הדברים הכי מתונפים, את הלכלוך שבמידות. אנשים עוקצים אנשים, אנשים מחפשים רק איך לנשל את השני, איך להזיק לשני, איך לפגוע בשני, והכל, הכל, הכל, הכל לעשות. העיקר שאני אהיה למעלה, ולזה קוראים נאור. ואותו אחד שמנסה להיות בן אדם, ישר דרך. יש לי אופציה לגנוב לך. יש לי אופציה לקחת שלא בצדק ולא ביושר. אבל את האלוקים אני אראה. אני לא אעשה דבר כזה. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר לכתבים, שלא תתבלבל אח שלי. אתה יכול לשבת בחדר ואתה אומר וואלה בוא ניקח. אבל אתה לא יודע שיש מצלמות בחדר. לקחת חבילה, שמת בכיס ושחק אותה ככה. הוא נכנס ואומר, ראיתי אותך במצלמות. מה עשית? איזה פדיחה אכלת, אה? הקדוש ברוך הוא רבותיי, לא צריך מצלמות. זה כל הזמן ישיר, אין לאן לברוח, איפה שלא תלך. או ונקדשתי בתוך בני ישראל, או ולא תחללו את שם קודשי, זה או כאן או כאן. תבחר לעצמך דרך, קו, תישיר קו. אני מסכן? לי אתה קורא מסכן? שלי יש לב, שלי יש קו, שלי יש דרך. אתם יודעים, הרב היום בישיבה, הרב חדד, השם ישמור אותו, אמר דבר מאוד יפה, אהבתי. הוא אמר נפלא, דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ קדמה לתורה. לומדים פרקי אבות בשבועות הללו. כמה דרך ארץ אדם צריך לקנות בעולם הזה. כמה רגש, כמה ואהבת לרחה כמוך, כמה לראות את השני. כמה לראות את השני, כמה אנחנו רואים רק את עצמם, יש כאלה רואים את עצמם דרך השני. הוא יעשה לי, הוא יביא לי, דרך הניצול, מה שנקרא, אני אנצל אותו לצרכיי. לא משנה, חברי, אשתי, ילדיי, הילדים את ההורים, לא משנה. השכנים, העובד מעביד, זה לא משנה, זה בכל תחומי החיים. זה יכול להיות אפילו רב תלמיד, תלמיד רב, זה לא משנה. יכול להיות רב והוא ערב רב, זה לא משנה. השאלה מה תוכו, האם תוכו כברו, האם באמת... מה שמעניין אותו זה תורה, שמעניין אותו תורה, השור שבו, מה הוא? משלחי הרגל, השור והחמור, מה הוא מחפש? מה אני מבקש? כמה זה כיף וכמה זה נפלא וכמה זה אדיר שהאדם הוא מתוקן במידות. כמה אתה מקנה בו, כמה אתה מסתכל עליו כאציל. וכמה מכוער הוא אותו אדם שאתה יודע שהוא נבל והוא רע, והוא מנשל אנשים, והוא לוקח פרוטקשני ועושה צרות ומרביץ ומכה. וכל הסובב אותו זה אנשים שרק חוטפים ממנו, אבל הוא... כולם מרוב פחד ממנו מגדילים ומאדירים את שמו, אבל בלתוך ליבם אומרים, מתי ימות ועבד שמו, ימח שמו ויעבד זכרו. שקר. אין בזה אמת. אתה מכבד אותו בפנים, אבל בתוך הלב אתה מקלל. נתינה רבותיי, זה עדי עד. שיש נתינה, אז החיים האלה ממשיכים לעדי עד. אז זה בניין עדי עד. שאל הרבי מלובביץ' שלום ושלום, מה זה הברכה המשונה הזאת שמרים חתן וקלה? יהי רצון שתזכו לבניין עדי עד. מה זה בניין עדי עד? מה זה בניין עדי עד? בניין וזהו, עדי עד. אמר בניין עדי עד, יהי רצון שתמשיכו לבנות בלי להפסיק עדי עד. כל הזמן תבנו. תבינו שכל חיי הניסויים זה כל הזמן לבנות ולבנות ולבנות. זה לא נגמר. ממשיכים לבנות ולא להפסיק. כאן בונים. לבדה. יש קשיים. יש בעיות. מי שיספר לי שהוא חי עם אשתו בעושר, ועושר עד עצם היום הזה, אני אאמין רק לדבר אחד שיש לו עד עצם היום הזה, הוא קיבל עצם אחד לתוך הגרון, עד היום הזה אני אאמין לו. להגיד לי שאין לו בעיות בדרך? הצחקת את סבתא שלי המנוחה עליה השלום. אין דברים כאלה. יש בעיות, ודווקא מתוך הבעיות ומתוך החיכוכים שמסתדרים אחר כך נעשים עוד יותר אוהבים, ועוד יותר מבינים. אבל בתנאי שהכל מתנהל כמובן בדרך, בסוכמה, בשכל. אני פעם שאלתי שאלה, יש גמרא במסכת ברכות, הגמרא שואלת במסכת ברכות דבר מאוד מעניין. הגמרא שואלת,
במערבה, מה אומרת? במערבה, מערבה זה ארץ ישראל, כי ארץ ישראל הם בבבל, תלמוד בבלי. תלמוד בבלי, בסדר, אני אספר לכם איזה בדיחה על העניין. היו פעם ספרדים ואשכנזים, בקחו ביניהם מי יותר חזק, אשכנזים, ספרדים. אשכנזים, יש לו עוד, מה קרה לך? אנחנו הכי חזקים, אנחנו למדנים. מול הספרדים, אתה בלבל את המה, אנחנו המקור, מה? תלמוד בבלי, מה היה תלמוד אירופה? תלמוד אשכנז, תלמוד בבלי, בבלי, אנחנו ספרדים. אמר לו אשכנזי, מה פתאום? זה לא תלמוד בבלי, אתה לא יודע לקרוא, תלמוד בובלה. הוא רוצה לקרוא את זה ככה, בסדר. תלמוד בבלי, אז הם היו בבבל. ארץ ישראל נמצאת למערבה של בבל, אז במערב האמרה, איפה זה מערב? בארץ ישראל. מה אומרים? אומרת הגמרא, קדנסיב איניש איתתה, כשאדם היה נושא אישה, מתחתן, היו באים שואלים אותו בני הישיבה, מצא או מוצא? זאת אומרת, יום אחרי החתונה, יומיים, באים שואלים אותו, מצא או מוצא? אתם יודעים איזה אמירה קטלנית זאת? ושואלים אותו שאלה, מצא. האם מה שמצאת את אשתך זה מצא אישה, מצא טוב? או מוצא, מוצא אני מר ממוות את האישה. איזה אישה יש לך? מר ממוות או... סלחו לי רבותיי, כמה שאלות שאלתי על זה, כתבתי את המזל הגמרא. שאלה ראשונה. מי אתה בכלל יחדיכת יתוש שתבוא ותחדור לי לחיים הפרטיים, פלישה כזאת, כזה טבע פולשני? מצא או מוצא שלי, אה? תגיד את הילד, אה? איך היא? מלאך המוות? מרינה, סתם את הפה שלך, החוצפן. שאלה ראשונה, שאלה שנייה. גם אם הוא יגיד את האמת, ויגיד שהיא כזאת, זה לשון הרע גמור. ג' מה המקום לשאלה הזאת? בוא נאמר שמותר לשאול. מי יודע אחרי יום מי זאת אשתו? אלוואי אחרי 30 שנה תדע מי זה אשתך. בא שואל אותו אחרי יום, תגיד מצא, מוצא, אמר לו, תגיד, אני לא מוצא את עצמי אפילו. תאמין לי, את המעטפות לא מצאתי, חיפשתי, הפלוני לא הביא, זה לא שילם, לא יודע. אתה מדבר איתי, אני לא מוצא את עצמי, אחרי החתונה אני משיקור, כולי מסדול. מה אתה בלבל את המוח עם מצא או מוצא? לא! מכוח השאלות האלה, רבותיי, תראו, הגעתי להסבר אחר לגמרי, ותראו כמה אמיתים, סייעתא דשמיא. לא יכול להיות יותר חזק מזה. זה ממש לאמיתה של תורה. אמרתי כך. פשוט. כששואלים את החתן מצא או מוצא, לא שואלים אותו על הקלה. מי מדבר איתך עליה? שואלים אותך עליך, יא אבל. אתה. לאיזה מדרגה הגעת בעבודת השם? מצא או מוצא? מה מצאת בחתונה? מצא אישה, מצא טוב. את מי מצאת בחתונה? אותה? מצאת במי להשקיע? מצאת למי לתת? מצאת למי לדמות את עצמך ליוצרך ולהעניק? אז מצא אישה, מצא טוב. אבל אם אתה, איזה מדרגה הגעת? אבל אם אתה הגעת למדרגה של מוצא אני, אתה יודע מה מצאתי באישה? את האני שלי. היא תביא לי, תקנה לי, תבשל לי, תלי לי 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 לי. שזה בחתונה עושים לי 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 לי. למה כולם אומרים לי לי, הוא אומר לי והיא אומרת לי. אחרי זה תפגוש אותם, לוקחים טישו לי לי ברבנות. הלו, אין לי, יש לך. אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. שלי, שלך. לא שלך, תבינו שלך. אני, רבי עקיבא, דבר, גבר ואישה, לא. שלי, שלך בארמית זה שלך. שלי, שלך, מה ששלי זה שלך, ומה ששלך, שלך. לא מה ששלי שלך, מה ששלך שלי. לא, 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 לא. שלי, שלך. יש כאלה. שלי, שלי, ושלך גם שלי. זו מידת סדום ועמורה זה. זה חמור חמורותיי. יש כאלה ככה חיים אשתו. שלי, שלי, ומה ששלך שלי, ואם תרגיזי אותי, גם אותך אני אקח. זה לא עובד. רבותיי, יסוד של נתינה צריך להיות דומה לבורא, בשביל זה מתחתנים. שאלו אותו בארץ ישראל, לא איך אשתך, איך אתה יחמר? אתה לאן הגעת? אתה מה בנית? אתה מה עשית? מה הבן שלך יראה על אבא שלו? מה הבת שלך תראה על אימא שלה? אישה מאותו דבר. מה אישך צריכה לעשות? צריכה לתת מעצמה. זה אני מקדשתי בתוך בני ישראל, שהבית שלך יהיה בית של... ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. איפה? בבית שלך. לא ברגע שהגיע איזה חסימה, נסגרו הדלתות, יאללה. יאללה, מפרגים חבילה, יאללה, לכי, מי צריך אותך? זה לא עובד ככה. היסוד הוא צריך להיות רבותי יסוד של נתינה אינסופית. יסוד של אהבה, והאהבה מי שלא הבין בארמית הסורש של המילה אהבה מיהב. מה זה מיהב? לתת. תן. בשביל לאהוב צריך לתת ולא לקבל.
יש כאלה מדומיינים, הוא ייתן לי אז אני אוהב אותו. שטויות, שתיתן לו אתה תאהב אותו. אמא אוהבת את הבן שלה יותר מהבן שלה שאוהב אותה, מי אוהב יותר את מי? האמא את הבן או הבן את האמא? בדי שהאמא את הבן, אתה למה? כי היא השקיעה בו, מה הוא השקיעה בה? או, מה הוא השקיעה בה? קדחת. תביא, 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 אמא, רוצה את זה, מי איזשהו נולד? ישר הוא רוצה שתביא לו, לאכול ולשתות, ותקחי אותי ותרימי אותי, תביא אותי, אני רוצה לגינה, אני רוצה לפארק, אני רוצה ספארי, אני רוצה... הוא רוצה והוא רוצה והוא רוצה, ואמא נותנת ונותנת, וכל הזמן היא רק נקשרת ונקשרת ונקשרת, בלי סוף. בלי תנאים. אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבה שתלויה בדבר, שאינה תלויה בדבר. סופה להתקיים, אבל אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר בטלה אהבה. זה ראינו אצל אמנון ותמר, אוהו. חושבים שאהבה תלויה ביופי. אללה, ראיתי אותה הרב, איך התאהבתי בה. אתה לא מבין. התחשמלתי הרב, התחשמלתי. אני אומר לך את האמת, אני גמור. אני מאז שראיתי אותה, לא יכול לישון, לא יכול לאכול, לא. אין לי תאבון, אין לי כלום. יכולה תאהבה אני, כבוד הרב. אתה לא מבין, הוביל לך פסוקים, אל תשאל. מה ראיתי אותה? מה ראית? מה ראית מסתברה כעה? מה ראית? אולי תספר לי. מה ראית? יופי? ראית את מה שאתה רוצה? דיברת איתה, אתה יודע מי... לא משנה, אני מוכן לקרוא רב, אני יודע רב שאתה שבבי, אני יכול לאכול. אהבת את עצמך, ידידי. לא אותה. בטל דבר בטל אהבה. בטל דבר בטל אהבה. כמה אנשים אתם מכירים שהתחתנו ואהבו וחיו ביחד? שנים, שבע שנים, שישה חודשים בשם מנמור, שישה חודשים בבשמים תמרוקי אנשים, כמה שנים היו ביחד? חיו שבע שנים בדירה. מתים אחד על השני, הוא הולך בחוב, הוא חונק אותה. ככה הוא מחזיק אותה, שלא תברח. אדם לא עובר אלה פה. איפה הם לא... במותם ובחייהם לא נפרדו. אחרי שהם מתחתנים, עובר 4-5 שנים, בגידות על ימין ועל שמאל. מור קציות כל בגידותיך. סלח לי, מה קרה? אתה מת עליה. אתה יודע, התחילה להתחהר. ואשתו, תראה, בעלי מתחיל להקריח. פגשתי חתיך. בטל דבר, בטל אהבה. זה לא בנוי על יסוד, זה בנוי על כלום, זה בנוי על משהו ריק, זה בנוי על חיצוניות, זה בנוי על קשקוש. ונקדשתי בתוך בני ישראל, בתוך הבית, יהיה יסוד של שלמות, יסוד של נתינה, יסוד של דומים לבורא. הקדוש ברוך הוא אומר, יש מי שזכו שכינה ביניהם. מה זה זכו? זיקחו את עצמם. מה זיקחו את הרצון לקבל? אני נותן, אני נותנת, אני כולי נתינה, היא כולה נתינה. זה בית אינסופי. אתם יודעים מה זה נתינה? אני רואה את השני. אתם יודעים, אלכסנדר מוקדון, הגמרא מספרת עליו שהוא כבש את כל העולם. הוא פעם הגיע לאיזה מדינה, הוא אמר, שמעתי, הוא בא לשופט שם, הוא אמר, שמע, שמעתי עליך שאתה עושה משפט צדק, באתי לראות את המשפט שלך. אלכסנדר מוקדון, כבש את כל העולם. כסף וזהב שלו זה כמו חול הים. אמר לו, אני רוצה לראות משפט שלך. אמר לו, בבקשה, אדוני, תשב. הוא ישב שם. והוא רואה, נכנסים שניים. כן, אומר להם השופט, מה קרה? שמו משפט משונה, איזה אנשים הפוכים. הפוכים בראש. אומר לו, אדוני, אומר לו, תשמע, אני קוראים לי ראובן, זה חברי שמעון. מכרתי לו שדה לפני שבוע. אדוני המלך, אני מכרתי לו שדה, אז השדה שלו, כן? אדוני השופט, אומר לו, כן. הוא עבד בשדה, חרש עם השדה, נתקע עם המחרשה באיזה... מה שהוא ירד למטה, פתח, ראה, תיבה מלאה, זהב, אבנים טובות ומרגליות. אדוני השופט, הוא אומר שהתיבה שייכת לי, כי השדה שלי, הוא מכרתי לו רק שדה ולא תיבה, הוא בא להחזיר לי את התיבה, ואני טוען, מכרתי לו את השדה, כל מה שבפנים זה שלו. שמעתם פעם כזה ויכוח? אינשאללה עלינו. מה פתאום זה שלך? לא נכון זה שלך! מה אתה רוצה שאני אקח גזל? אפילו אגורה אני לא לוקח. מה פתאום זה שלך? מה פתאום? אלכסנדר מסתכל מהצד, הוא אומר לו, בוא נסיע של פגרים פה, חולי נפש. לא שמעתי דברים כאלה. אלכסנדר אומר לעצמו, בוא נראה מה הוא יגיד במשפט. בוא נראה את השופט, הדימי כולו הזה, הוא יודע לשפוט, יודע לשפוט. שופט עוצר, חושב, חושב, מגרד את הראש שלו. טוב, יש לי הכרעה, כן. סלח לי, אני רואה שאתם פחות או יותר באותו גיל. כן, אנחנו גדלנו ביחד באותו גן, אנחנו חברים טובים, אדוני המלך. מה יש לך בבית, ילדים גדולים? אמרנו, יש לי בן 20.
נשוי? לא. מה יש לך בבית? יש לי בת בת 18. תחתנו אותם ותיתנו להם את האוצר, ועשינו פה הפשרה. בתוך הבית משפט, לחצו ידיים, שתו לחיים, וואלה, עשו שידוך. והלכו מרוצים. השופט מסתכל על אלכסנדר סמוקדון, והוא רואה שהוא ככה רציני, לא כל כך מבסוט. הוא שואל אותו, אדוני המלך, מה, איך המשפט שלי? משפט, איזה דבר משפט, תכתוב בחוץ משרת שידוכים, זה בית משפט, משוגע לגמרי. מה זה המשפט הזה? מה אתה מטומטם? יש לך בן, יש לך בת, יש לך זה, יש לך טיטולים, יש לך מטרנה, מה אתה דפוק? מה זה השטויות האלה? זה פה בית משפט או שזה? מה זה השטויות האלה? אומר לו, אדוני המלך, מחילה מכבודו, אם כבודו ישב במקומי, מה היה? איך היה דן את הדין הזה? אמר לו, אני? קורא לעוזר לשר שלי, שר הטבחים, תוריד לזה את הראש, תוריד לזה את הראש, תביא את האוצר בשבילי. שמעתם חולי נפש? יש לו כסף של כל העולם, הוא כבש? הורג שני אנשים בשביל תיבת זהב. שימו לב מטורף. אומר לו אותו שופט, אדוני המלך, מחילה מכבודו, לא יכעס עליי במה שישאל. אמר לו, חלילה, שאל בני. יאמר נלי כבודו, השמש זורחת אצלכם. אומר בלב שלו, בואי נעים, חשבתי בהתחלה שזה מטומטם. זה דפוק לגמרי. אמר לו, מה חשבת שאני גר במנהרות? ודאי שיש שמש. יאמר נלי כבודו עוד שאלה, ואל יכעס עליי, אדוני המלך. שאלה שנייה לי, יורד אצלכם גם גשם? אתה מטומטם. מה אתה חושב שאנחנו שותים קולה? יורד גשם. אמר לו, יסלח לי אדוני המלך. אדוני המלך ירום עודו, היטיבי מי הרבה, וזיקני להבין פשט פסוק. אמר לו, איזה פסוק עכשיו? עכשיו גם הוא נכנס לפסוקים. איזה פסוק? משרד שידוכים, כולל, מה זה פה? אני לא יודע. מה? אמר לו, אני עכשיו מבין מה כתוב בפסוק, אדם ובהמה תושיע אדוני. מה זה אדם ובהמה תושיע השם? הוא אומר, תראה, אצלכם בעיר, מחילה מכבודו, אם יורד גשם ויש שמש, זה לא בגללכם, זה בגלל הבהמה. כי אם אדם חטא בהמה, מה חטאה? אם אתם מסוגלים להרוג אדם בשביל כסף, אני לא מבין איך זה אורך אצלכם שמש, ואיך יורד גשם. ואם בכל זאת זה יורד, זה בזכות הבהמות, לא בזכותכם. עכשיו אני מבין את פשט הפסוק. אדם! איך מושיעים את האדם? בזכות הבהמה, הוא לא עושה מעשה אדם, אז הבהמה תושיע. יש אנשים, רבותיי, שהם חתיכת בהמות. במה, זהו. מה, אני זהו. אין התקדמות, אין כלום. אח שלי זה אני. אתם מכירים את האנשים האלה? מה אני אעשה? ככה אני. ככה אתה? בהמה. מה זה ככה אני? תפל, תקדם, שנה ראש. בשביל מה באים ללמוד תורה, להישאר אותו דבר? מה זה בית היוצר? מה זה בית השם? מה זה המקום הזה? מה זה המשחזה הזאת? מה זה המקום הזה אם לא ליישר ראש? מה זה המקום הזה אם לא לנסות לחשוב קצת על השני? מה הוא חווה? מה הוא מרגיש? מה הוא עובר? מה קשה לו? מה אני יכול לעזור לו? מה, אז מה עשינו? אז מה כל המקום הזה? אז מה אני עושה עם עצמי? מה, מה אני עושה? אני חי כמו כולם ויותר גרוע מכולם. זה לא זה. זה לא זה. אנחנו הרבה פעמים פותרים בעיות כשכל הציר לטובתנו. בואי נע. מה עם החמה שלך? אבל היא תסבול מזה? מה אכפת לי? ומה עם הילדים? מה אכפת לי? ומה אשתך? מה אכפת לי? מה זה המילה הזו, מה אכפת לי? תאר לך שאתה תגיד לקדוש ברוך הוא בנו של עולם, חס ושלום, אדם יגיש חוש שהוא חולה מאוד גבוה, קשה. מה אכפת לי? תכף בכל העולם יגיד לך, מה אכפת לי? ילדים! מה אכפת לי? פרנסה! מה אכפת לי? הולך למות! תמות, מה אכפת לי? זה פסוף. ככה יעשה איתך הקדוש ברוך הוא? חס ושלום! כולם מצפים לרחמי שמיים, לישועה, לכפרת העוונות, למחילת פשע. מה? פשעתי, אני לא בסדר, אבל תעביר. ואתה מעביר? זה ונקדשתי בתוך בני ישראל, בתוך. בבית יהיה מילוי, יהיה השלמה, תהיה עשייה. גם שהשני לא בסדר, אני אמשיך להשתדל בכל כוחי להיות בסדר, אפילו שזה קשה. זה נקרא, רבותיי, זה נקרא קדושה. קדושה זה לעלות מעל החומר. לא להיות עם החומר, והחומר הוא שמדריך את חיי, כמו הטיפש הזה, הייתי מוריד לשניהם את הראש, לוקח להם את הכסף. זה חמור, זה כולו חומר. לא, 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 לא. אני מעל החומר. אני ורוכב על חמור, זה המשיח. מה זה אני ורוכב על חמור? המשיח לא יכול לבוא ב-BMW, מרצדס, מה זה לא פדיחה, יבוא עם חמור. חמור לבן. שיהיה חמור סגול. מה זה אכפת לי איזה חמור? זה אכפת לי חמר, חיוור עתיק, מלך סדומית, או מה זה משנה איזה חמור. אני וחומר רוכב על חמור, אני
הוא מרגיש עני, הוא מרגיש שלא מגיע לו כלום, הוא מרגיש רוכב על חמור, רוכב על החומר, אני מעל החומר, חומר למטה, לא מעניין אותי, אני כל כולי על מנת להשפיע, על מנת לתת. אתם יודעים, יש רבי חיים מוולוז'ין, תלמידו של הגאון מוילנה, זכותם יגן עלינו, יש לו ספר נפש החיים ויש לו נפש, ספר רוח החיים. רוח החיים זה פירוש של פרקי אבות. פירוש מבהיל. שם הוא כותב ככה. אנטיגנוסיס סוחו קיבל משימון הצדיק. הוא היה אומר אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אלא הבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. ואם מורה שמיים עליכם. מה כתוב פה? צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא לא בשביל לקבל פרס. לא בשביל לקבל כלום. אלא מה? לעבוד את השם. למה? כותב רבנו יונה בספר שערי העבודה, אם אדם עובד את הקדוש ברוך הוא, וכתב את אותו מילים בדיוק, אמנם אותה גברת בשינוי אדרת, בעריכות לשון, כולם כתבו את זה, כתב את זה גם כן, בפירוש הרשבם, על ספר יהושע, סוף ספר יהושע, שיהושע משביע את עם ישראל על עבודת השם, שם הוא כותב, שמי שעובד, את הקדוש ברוך הוא כדי שייתן לו בני, בנים, חיי, חיים, מזונות, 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 שייתן לי וייתן לי, וכדי שיהיו נשיינים מן הפורענות, וכדי שלא יקבל עונשים, וכדי שלא יהיה בגיהנום, אומר נמצא שאתה לא עובד את הקדוש ברוך הוא, אלא את עצמך. למה אני עובד אותו? כי הוא נותן לי, כי הוא מביא לי. עוד פעם, חזרנו ללי, לי, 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 לי. זה עם אשתך, זה אפילו עם הקדוש ברוך הוא. הוא יביא לי, הוא ייתן לי, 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 והוא ישמור עליי ו... אז שמור לי ואשמור לך. הוא שומר לי, אני שומר לו, ויאללה, יחסי גומלין. זה נקרא שאתה עובד את עצמך. וכי יעלה על הדעת, כך כותב המלבים, סליחה, לא רשבם, המלבים כותב על ספר יהושע, הוא כותב, תגיד לי, אם אחד עובד אצל מעביד, עובד אצל מעביד, כמו כולנו, אתה עובד בעבודה, יש לך מעביד, יש לך מעסיק שלך, אתה עובד אותו כי אתה אוהב אותו? מי אוהב אותו? אני אוהב את הכסף שלו, אוהב אותו. תגיד, אתה עובד אותו או את הכסף שלו? את הכסף שלו. אם מחר מחרתיים תמצא מישהו יותר טוב, משלם יותר טוב, אתה נשאר פה, הולך לשם. למה? אני עובד שזה הפרצוף שלו. אני באתי בשביל פצ'ה מצ'ה, אדוני. יש משהו בפלינוס, משהו לנגב, משהו מקרשרש ככה, עושה, שומעים רעש באוזניים. סוף חודש יש משהו להזיז, לעשות ככה, כמה אדומים, על היתן הנה מן האדום, האדום הזה. אני בא. בינות דשא ירביצני, ודאי אני בא, דשא זה ירוק, אתם יודעים, דשא ראשי תיבות דולרים שער לאמריקה, זה בכלל אני בא, אין בעיה, יורו בכלל, אין בעיה, אני בא. אתה לא אוהב אותי, אתה אוהב את הכסף שלי. אז אדם עובד את הקדוש ברוך הוא בגלל זה, זה לא עבדה. אז אתה חסר. אמנם ככה מתחילים, לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה, לשמה זה עבודה קשה. אבל צריך לחשוף לזה וצריך להיגען מזה, איך אני נראה לפחות, כן? אומר, אומר, תשמעו טוב רבותיי, אומר בנפש, בספר רוח חיים של רבי נוחאים מוולוז'ין, זכותו יגן עלינו. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אל תהיו כאלה שרוצים לעבוד בשביל לקבל פרס. לא מתאים. אלא, הבו כעבדים המשמשים את הרב של המנת לקבל פרס, מי מורה שמיים עליכם? שואל הרב, אני לא מבין, למה לא? אני עובד על מנת לקבל פרס. אני עובד כדי שהשם ייתן לי. וממילא זה נחת רוח לשם. למה זה נחת רוח לשם? מצוין. למה? כי הרי הקדוש ברוך הוא אינו חסר כלום. אוי ואבוי למי שיגיד שהקדוש ברוך הוא צריך ממישהו משהו. ברור למה הוא לא בעל חיסרון? אתה לא יכול לתת לו כלום. אם תצדק, מה תיתן לו? אין לו כלום. אז הוא אומר, מה כן? מה כן הקדוש ברוך הוא רוצה? במה השם חפץ? הקדוש ברוך הוא טוב, הוא מיטיב. הוא ברא את עולמו כדי להטיב לנברא. למה הוא ברא עולם? כי הוא טוב, ואם אני טוב ואני לא יכול להשפיע למישהו אחר, אז איפה הטוב שלי להתבטא? אז בראתי עולם כדי להשפיע לאחרים. אז כל כולו של הקדוש ברוך הוא זה נתינה. אז הוא מחפש לתת ולהעניק. ממילא, כל רצונו של הבורא יתברך והשמחה שלו, והתענוג הגדול שיש לפניו יתברך, זה שמקבלים את שפעו. אז מה הבעיה? אני אהיה שואל הרב על מנת לקבל פרס, והנה אני עושה רצון השם. הוא רוצה לתת, אני רוצה לקבל, והנה תמונה שלמה, למה לא? עד רבה, תהיו כעבדים, אם שמשים את הרב לקבלת פרס, עד רבה, צריך להיות לקבלת פרס. כי הכוונה שלי היא שהוא ייתן לי כדי שהוא ישמח, ישמח השם במעשיו. דרך אגב, אני מאוד אשמח שייתן לי, וגם אתה תשמח, אז איזה שמחה גדולה השתבח שמחה לאט. אז יאללה, בוא נתחיל עסקים. אומר הרב, תקשיב טוב, אתה צודק,
אבל בואו נעשה חשבון. שימו לב לטסט קצר שהרב נותן לעשות, ובזה נראה אם אתה באמת בכוונה אמיתית או לא. אומר הרב, אוקיי. אז מה אתה אומר? אז אתה אומר שבאמת אתה רוצה לקבל מהקדוש ברוך הוא כדי שהוא ייתן, נכון? כדי שיהיה נחת רוח לפניו. אומר הרב, תעשה לעצמך בדיקה ישרה. פשוטה. האם אני מוכן לעבוד את הקדוש ברוך הוא בורא עולם, אמנם ישפיע, אבל לא עליך. הוא ייתן את מה שאתה צריך לחבר שלך. כאן, אם אתה תהיה מסכים לעשות את זה, סימן שאתה באמת עובד בנבלת להשפיע. מי מוכן לעשות למען השם הרבה, אבל למי הוא ייתן? לחבר. לא, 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 מה, אני עובד, הוא מקבל, מה זה פה? מה הייתי? אז אומר הרב, כאן גילית שאתה כולך רוצה רק לקבל. וממילא אתה בתכלית של הריחוק מהבורא, כי הוא כולו נתינה, ואתה כולך קבלה. הבדל נורא והיום. אומר, אבל משה רבנו עבד על מנת לקבל פרס. למה? כי באמת משה רבנו כל כולו היה בשביל להשפיע. איפה ראינו את זה? אומר, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לי, מה אתה מתפלל לי? 515 תפילות להיכנס לארץ ישראל. ואתה לא תיכנס. בשביל מה אתה רוצה להיכנס? לאכול מפריה אתה צריך? לסבוע מטובה אתה צריך? לא, אני רוצה לקיים מצוות התלויות בארץ. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אני נותן לך שכר של מצוות התלויות בארץ. שואל הרב, אני לא מבין, איך ברור עולם? אומר לו, אני אתן לך את השכר של מצוות התלויות בארץ. איך הוא אומר לו דבר כזה? מה? משה רבנו מבקש שכר? משה רבנו עומד מלבלת לקבל פרס? איך הקדוש ברוך הוא אומר לו דבר כזה? מה, משה רבנו לא למד משנה? אל תגלוש יסלחו, לא למד את זה. אלא אומר הרב, משה רבנו, כשהוא מקבל פרס, זה העבודה האמיתית שלו. למה? כי גם כשהוא מקבל זה למען אחרים. איך? אומר, תראה, הנה משה רבנו עמד במבחן שאמרנו. ברור עולם אמר לו, בוא תראה, אני אהרוג את כולם בחטא העגל ואני אעשה אותך, ממך אני אתחיל, אני אעשה אותך לגוי גדול. מה אמר לקדוש ברוך הוא? מה אמר משה? תשפיע עליהם ואותי תמחוק. מה משה? כולו השפעה. או, רבותיי, צריכים ללמוד להיות נותן, ללמוד לוותר מעצמי למען השני. ללמוד לוותר מעצמי, אמור אל הכהנים ואמרת, אמור ואמרת, אתה תגיד לא, וגם הוא יהיה בגדר משפיע, ימשיך ואמרת, זה ימשיך הלאה, זה לא יעצר באמצע. כהנים הם משפיעים, כהנים הם אלה שמורידים את השפע לעולם. היסוד של הפרשה הזאת, רבותיי, נוסע על הקו ברור. ונקדשתי בתוך בני ישראל, רבותיי, זה הרי הרגע הכי גדול שבן אדם מוסר את כל מה שיש לו למען השם. אין יותר מזה, אני מוכן לוותר על החיים שלי, יש משהו שאדם מוכן לוותר את כמו החיים שלו, יש משהו גדול כמו החיים, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. ואני קדשתי בתוך בני ישראל ואני מוכן למות גם על מנת שלא יעשו לי נס. כן, ככה. ככה, כן, כן, כן. חנניה בן שאל ועזריה, תשמעו, שאלתי בשמיים, אין נס. אין נס, טוב, אנחנו מתפטרים. יש נס, בין אם יש נס, בין אם נס, אין נס, אנחנו נכנסים לכבשן האש. נפשו לכבשן האש, ועשו להם נס. ואז נבוכדנצר מסתכל, באים אומרים לו, תשמע אדוני, הם חיים בפנים. הוא בא מסתכל, הוא אומר, וואו, אני רואה 4 אנשים. לא, היו 3. בדמיה רביה דירביה לבר אלעין, הרביעי נראה מלאך. נבוכדנצר, מאיפה יודע איך נראה מלאך? הוא כבר ראה אותו פעם אחת שיקה בו. הם יוצאים מכבשן האש, נבוכדנצר מנשק אותה, מריח את בגדיהם. אין ריח של אש, ריח של גן עדן. תזקן, אין ריח של אש, ריח של גן עדן. מאידך, בזה נסיים ונאמר, יהושע הכהן הגדול, אותו יהושע הכהן הגדול, מסכן, מה שהיה איתו זה שלאחר מכן, נבוכדנצר יום אחד באים לבת שלו, לבת של נבוכדנצר באים שתי ליצנים, נביאי שקר, אחיו בן קוליה ועוד אחד, הם נביאי שקר, באים לבת של נבוכדנצר שהייתה יפה, ואחד מהם אומר לה, תשמעי, כה אמר השם. עכשיו הוא לא אומר על עצמו, כה אמר השם, לכי תחתאי עם חבר שלי. השני, עכשיו כל אחד יחסי גומלין, הם מנת להשפיע. השני הולך אליה, אומר, כה אמר השם, תהי עם חבר שלי. זאת היא אמרה, תשמעו חברים, נבוכדנצר זה מטורף בראש. נבוכדנצר זה לא רבה, מי שעושה טעות אחת לידו שר מת. היא אמרת להם, תשמעו, אני לא עושה כלום לשאול את אבא, אני אשאל את אבא, אם יגיד לי שזה ככה, אני בא. הלכה לאבא שלה, אמרו לה, תשמע, שני הדתיים האלה אמרו לי, זה אומר לי, תהי איתו, זה אומר לי, תהי איתו, אבא זה יכול להיות, אתה מכיר את הדתיים טוב, אתה מכיר חנניה, מישאל עזריה, אני יודע, יש דבר כזה? אמרה, מה? אלוהים של אלה שונא זימה, תקראו להם לפה.
וואו, פי שיבלת נבוכת נצר, יש שם שלט, חד סטרי, נכנסים, לא יוצאים. זה נכנסים, כן, אדוני המלך. ככה השם אמר לכם? כן. מה? השם אמר לכם, מה אמר לך? אמר לי שתהיה איתו, ולך שתהיה איתו. חכו. קרא לחנה משל ועזריה, אמרו, תגיד, יש דבר כזה שהשם דביר, תגיד דבר כזה. אולי זה השם המזרחיסטי שהם מכירים, אני יודע, השם חילוני מכירים. איזה שטויות האלה? יש השם אחד, הוא שמו אחד, יש קו אחד, בר מינן. ליהודי להיות עם גויה. בא, אמר להם שמו, חנה משל ועזריה, אמרו שאין דבר כזה. אמרו לו ככה, חוצפנים. להם לא אמר, לנו אמר, מה אתה מקשה מנביא על נביא? הם נביאים, הם חכמים, גם איתנו. אמר המלך, אין בעיה, אני אתן לכם להיות עם הבת שלי, אבל יש לי טסט אחד לבדוק אם אתם כמוהם. אתם רואים שאתם בדיוק כמוהם, אותם בדקתי, בואו נבדוק גם אתכם, אותם בדקתי באש. שמתי אותם באש, הם יצאו חיים. אני אזרוק אתכם לאש, אם תצאו חיים, תלכם את הבת שלי. אם לא, תהיו קבב. איזה פחד, אלה התחילו לרעוד, איזה פדיחות, אם התעסקנו לבוכת נצר לנו מה לעשות. אמר להם, טוב, אין בעיה. אמרו לו, תשמע, אדוני אמר, תראו איזה נבלות. זה לא פייר. מה לא פייר? תשמע, הם היו שלושה צדיקים, זכות של שלושה צדיקים יש להם כוח. אנחנו שניים. מה, אנחנו לבד? צריך זכות של שלוש. חוט המשולש, לא במהרה, ינתק, אם יהיו לו פסוקים. אמר להם, ינתק, לא ינתק, אני אנתק לכם את הראש מהמקום. אין בעיה. תבחרו את מי אתם רוצים יבוא איתכם. מסכן יהושע, הכהן הגדול, הם ראו שהוא צדיק, תביא אותו איתנו. אין בעיה. באי לי יהושע, אומר לו, המלך, מה אתה רוצה, אדוני? בוא תעשה סיבוב בכבשן האש. מה עשיתי? מה אתה רוצה ממני? מה עשיתי? הם לא יכולים להיות, מה אני אשם המטומטמים? שקט! תכנס איתם לאש. טוב, סכן, מה יעשה? לקחו אותו, תגנו אותו ביחד איתם, בתוך הכבשן. הם כמובן יהיו קבב. הוא יצא. יצא מכבשן האש, חי. כשהוא יצא, בא מלך נבוכת נצר החמור הזה, מריח אותו. בוא נה, יש לך ריח של שריפה. תן לי את הזקן. בוא נה, יש לך ריח של שריפה. בוא נה, נראה לי אתה דתי לייט. אתה נראה לי דתי לייט. בטח אתה עשית מנגל ביום העצמאות על אבוק. אתה בטח שמת דגל והלכת לשמוע את אייל גולן בלילה נעל אביך. ככה אתה עושה? אתה דתי לייט, למה יש לך ריח? נבוכד נצח לא יודע, הוא יודע, בוא נה, דתי, צריך להיות צדיק, אם נפלו, לא יוצאים חיים. אמר לו, אדוני המלך, תגיד, אתה צוחק עליי? אמר לו, מה? שמה שלחתי שלושה צדיקים ריח גנדת, דה יש לך ריח שרוף? אמר לו, אדוני המלך, היום שלושה צדיקים. אותי שמתם שני רשעים, תגיד, תודה שנשארתי חי, לא נשרפתי איתה ביחד. אמר לו, אם ישימו שני עצים יבשים, שזה הרשעים, ביחד עם עץ רטוב, הוא יישרף בגללה. הם שני עצים יבשים, אני עץ רטוב. שם היו שלושה רטובים, מה אתה רוצה שידלג? אמר לו, אבו סלעינה, אני אוהב אתכם, אתם צדיקים, לך, לך הביתה, לך. העיקר ששני החמורים האלה נהיו קבב. השם אמר להם, מה? השם אמר להם. אתה יכול לחשש. השם אמר להם. רבותיי לדעת, כשאנחנו הולכים בקו ישר, ומבינים באמת מה זה ונקדשתי בתוך בני ישראל. להיות בתוך רבותיי, בנבחי הנפש, בתוכיות שלי, השם מתקדש בי. אני ארצה את זה פה בפנים. יהיה לי את הלב הזה, המחובר, בקשר בלתי נתיק. בלתי נתיק, אי אפשר לנתק אותי מאבא שלי. תהרוג אותי! אם ייתן איש את קולון בתום באהבה, בוז יבוזו לו נפשי יצאה בדברו. אני מוכן למות. מוכן למות על קדושת שמו יתברך. בזכות מי, רבותיי, נמצאים פה היום כלל ישראל? בזכות מי? בזכות אלה שמסרו נפש למען שמו באהבה. תראו לעצמכם, רבותיי, שבזמנו חלילה שרצו לנצר אותם ולהעביר אותם על דתם, היו כולם עוברים על דתם, היה היום יהדות? לא היה כלום. ועל מה המדינה נלחמת היום? בלומדי התורה, מלחמה. לפיד עושה קינות כל יום, איך הוא הפסיד, ואיך הדדים, עכשיו לוקחים את כל מה שהוא הפיל, מתחילים לתקן את כל הערס. הוא הולך עושה קינות בכל מקום, בלבל את המוח ברדיו. בסדר, תבכה, תבכה. זה התחלת הבכי שלך. בבחירות הבאות אתה תבכה שאין לך אפילו מנדט אחד. אתה לא תעבור את אחוז החסימה. לא תעבור יותר, גמרנו. רבותיי, היום שמעתי שנשיא המדינה רובי ריבלין גם נהיה חכם גדול.
ואמר שזה לא ייתכן שבני ישיבות לא עושים צבא, כי זה תירוץ לא ללכת לצבא. לכן הם יושבים בישיבה. בוא שב בישיבה, נשמה שלי, בוא. בוא שב בישיבה יום יומיים ותרגיש מה זה להיות חייל אמיתי. לא לשבת בהפסקות לשחק עם אייפון. בוא. בוא אני אקח אותך. אין חבשוש ואין ממשוש. אין גימלים ואין שמימלים. יושבים לומדים בוקר לילה. אין יום העצמאות, יום זה, יום ההוא, יום האב, יום האם, יום הזקן, יום... יושבים ולומדים, יום ולילה. חג שבועות לומדים כל הלילה. בישיבות רבותיי, שלושה שבועות בבית, בישיבה, טטטם. פעם בחודש באים לראות את הבית ועוד פעם חוזרים. צבא! אין באמצע לחברה, לעברה, לסרט, אין כלום! שום דבר, חוץ מתורה אין כלום. אתה מספר לי שזה תירוץ לצאת. כמה אפשר לדבר שטויות? אני לא בא אליו בטענות. הוא צודק, מהצד שלו שהוא לא יודע איך תורה נראית, הוא צודק. באמת, איך שהוא רואה את זה, הוא צודק. כנס פעם אחת לראות מה זה תורה. כנס פעם אחת לראות מה זה בחורים, איך הם היו, איפה הם היו זרוקים, באיזה זבל. אני אומר לכם, אני יושב בישיבה, אני לא יודע, אני מפחד ש... אני לא יודע אם יהיה לי גן עדן, את האמת אני אגיד לכם. אני לא יודע אם יהיה לי גן עדן, אני באמת בבעיה. אני כל בוקר בא לישיבה, אני מרגיש גן עדן. לראות את הבחורים האלה, איך הם לומדים, לראות את האווירה של הלימוד, אתם לא מבינים מה זה עושה לי. אני מתגאה, אני אומר, וואו, תראה מה זה. זה יכול להיות אחד ששובר את הפנים של כל השכונה שם, וזה היה מרסק את כל השכונה באזור ההוא, וזה פה, וזה היה גונה, וזה היה שוחט, וזה היה בכלא, וזה... תראה איך הם לומדים. תראה איזה עבודה. תראה איזה עבודת מידות. תראה איזה תפילה. תראה, תסתכל. איי, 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 איי. יש יותר טוב מזה, תגידו לי, אתם. בתוך בני ישראל, זה נקרא ונקדשתי בתוך. אני רואה את הישיבה, את הבחורים, זה נקדשתי בתוך בני ישראל. תסתכל, מה הולך כאן? תראה מה זה גן השם, תראה מה זה פירות. תראה, שבוע הבא פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו. ל"ג בעומר, תסתכל מה יצא משם, מתוך מערה. זה נראה בואי למסירות נפש, מסכן רבי שמעון במערה, חושך. הוא עם החול, גוף בצבע, עד, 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 עד הצבא. אוי, רבי פנחס בן יאיר בוכה, אוי לי שראיתיך בכך. אמר רבי שמעון בר יוחאי, מלא ראיתני מכך, לא מצאת בי כך. אם הייתי משקיע בגוף, לא היית מוצא בי כלום, אבל את הגוף שמתי בצד, העיקר זה הנשמה. גדולי עולם, להסתכל, לפקוח עיניים ולראות מה זה, והיו עיניך רואות את מורך, לראות לאן אפשר לנסוק, לאן אפשר להגיע, ולהבדיל, לאן אפשר לרדת. ויצא איש בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי, בתוך המחנה, גם הוא בתוך המחנה. גם הוא נשאר בתוך, גם הוא רוצה להראות אני כמו כולם. אבל ויקוב את השם ויקלל. תראה לאן אפשר לרדת. תסתכל איזה נומך ותראה מה זה אמור אל הכהנים. להתרחק אפילו מטומאת מת. תסתכל, תסתכל, תסתכל. תסתכל את הצד הזה ותראה את הצד הזה. ותראה מה זה להזהיר גדולים על הקטנים. תראה את הזוהר. את הזוהר הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי להזהיר. איזה זוהר הוא השאיר בעולם. תסתכל איזה תורת קבלה. תראה איזה עוצמות. תראה איזה יראת שמיים. תראה איזה קודש. פה יש דברים כאלה. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, שנזכה כולנו בעזרת השם רבותיי להתחזק בתורה ביראת שמיים, במידות ודרך ארץ, בנתינה ונתינה ונתינה אינסופית. נזכה לבנות בתים נאמנים בישראל על אדני התורה והעירה, על אדני המידות הטובות, על אדני היסודות האיתנים של התורה שלנו, שנזכה בקרוב לגאולה האמיתית והשלמה. אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוק השבים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvelu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315.